אוקיי, אז אני אחזור שוב על הסדרה, אתם כבר מכירים אותה, אבל אני אזכיר לכם, יש לנו את ההוריקן הקטן, הג'וניור, שהוא מיועד לחדרי ילדים, מופיע בכחול וורוד. יש את ההוריקן אום, שהוא מיועד לתוך הבית. הוריקן גרדן, שהוא עמיד בחוץ, הוא מיועד לחצר ולגינה. גם פה, אתם יכולים לראות שהוא עושה עבודה. בואו נפתח אותו רגע, כבר לא פתחתי אותו מזמן. אוה. גם פה יש מפעל לא קטן, צריך לנקות את זה, באמת הגיע הזמן. ועכשיו יש לכם את ההוריקן גולד, שהוא משלים את כל המערכת הגנה. היתרונות של הדבר הזה, שקודם כל הוא עמיד בחוץ, אין לו בעיה לעמוד בגשם. יתרון חזק נוסף זה שיש לו שני מנורות כרגע, שני מנורות במקום המנורה הרגילה שהייתה, מנורת אולטרה. שני מנורות שהן חשופות, והן בעצם הפיתיון שמושך את החרקים להגיע לאזור הזה. ברגע שהם מגיעים לאזור הזה, השואב בפנים הרבה יותר עוצמתי מאשר בשואבים הקודמים. זה בעצם שואב כמו שואב אבק, אתם במקום לרוץ אחריהם עם השואב אבק, שמנו שואב אבק פה, ועם פיתיון בצורת הנורות האלה, ה-UV, ואז ברגע שהחרקים מגיעים לאזור הזה, הם נשאבים פנימה, יש סל גדול מאוד בשביל לקלוט אותם, והם כולם פה בפנים. אין מה להגיד, אני ניסיתי אותו תקופה קצרה, עושה עבודה לגמרי. אני אפתח את זה ומעניין אותי לראות אם הוא מצליח גם לתפוס את הנמר האסיאתי, שזה הנמר היתוש הבעייתי, שבעצם הוא מתפקד במשך שעות היום, והוא גם עושה את זה נמוך בגובה הרצפה. אז בעצם הדבר הזה אפשר לשים אותו על הרצפה ממש, בצורה כזאת. יש פה כפתור הפעלה. סיבוב קטן, יש לנו פה את המכסה הזה שבעצם ברגע שהוא שואב עובד הוא נפתח כלפי מטה והם נכנסים פנימה אבל הם לא יכולים לברוח. הקטע הוא שאם אני מרים את זה עכשיו אז כל החבר'ה שנתפסו ביום המים האחרונים ועדיין חיים הם בורחים, אבל אין מה לעשות, אנחנו נעשה את זה. אז בואו נפתח את זה רגע. הופה, ראיתם? אז יש כל מיני אשים, יש המון יתושים פה גם, בסך הכל יבול רציני, ואני מקווה שהקיץ שהתחיל עכשיו, האביב שהתחיל, שערו בלי הקיצות. בהצלחה.